אני חושב שתת הקרקע הוא עוד מוזנח וחסר בקטלוג או הפלטה של מה שעומד לרשותנו, עוד יותר מאשר הים. חד משמעית, אני חושב שהעובדה שאנחנו לא מפתחים את תת הקרקע בצורה אינטנסיבית, זהו, זה חבל, ואני חושב שאותו חזון שהיה לי אז, שצריך לפתח את תת הקרקע, רק מתחזק בשלוש שנים יותר ויותר. מבחינת השימושים שיכולים להיות מתחת לקרקע, אני אפילו הייתי חושב הפוך, הייתי אומר, בואו נתחיל מזה שאת הכל אפשר לעשות מתחת לקרקע, ועכשיו בואו נעשה אלימינציה, ונראה מה לא. בואו, קודם כל, זה state of mind חדש, כן? פעם, לפני 20 שנה, אף אחד לא היה מוכן לדבר כאן על למנהר כביש או מסילה, כן? כיוון שמכל מיני סיבות, גם כספיות, גם כלכליות וגם ביטחוניות, הייתה מנטרה ביטחונית כזאת או אחרת. והנה, ראה זה פלא, העניין הזה נעשה הרבה הרבה יותר פופולרי במשך השנים, ויש הרבה יותר מנהרות, ואנחנו כולנו נהנים מהעובדה הזאת, וכולנו שמחים שבכל הזדמנות שאפשר להעביר תשתית במנהרה. הדבר הכי רגיש מבחינה אקולוגית, סביבתית וכולי, זה הקרום של כדור הארץ. זה קרום מאוד רגיש, הוא די דק, יש בו צמחייה ויש בו בעלי חיים ויש בו פעילות אנושית מאוד אינטנסיבית. אנחנו כולנו רוצים להיות במפלס הרחוב העירוני, ויש שם חקלאות, ויש שם הרבה דברים יפים וטובים. זה בפני הקרקע, הם דבר מאוד יקר. אז מה שאפשר להכניס מתחת לפני הקרקע, הוא עדיף 10 מונים. ולכן, כל אופציה היא אופציה מבורכת, וצריך לעשות את המהפכה הזאת, ולהגיד, בואו נפתח את הדברים מתחת לפני הקרקע. ברור שאם באים ואומרים, תראו, אני רוצה לגור עם חלון לנוף, אז בתת הקרקע יש קצת בעיה עם חלון לנוף. גם לעבוד, אני אולי רוצה עם חלון לנוף, אז בואו מתחילים לעשות אלימינציה. אבל כל כך הרבה דברים נשארים, ואני נותן תמיד את הדוגמה הכי פשוטה והכי קלאסית לעניין הזה. כל מה שקשור לאולמות, אירועים והתכנסויות וכו' וכדומה. עכשיו תראו, יש לנו אולמות כאלה למחביר בארץ, החל מהיכל התרבות בתל אביב, דרך היכלי התרבות בכל הארץ, ודרך כל מיני אודיטוריה כאלה ואחר. בדרך כלל זה איזושהי קליפה אטומה, שעושים בה מאמצים ענקיים ויקרים מאוד, כדי לאטום את זה גם לרעש, חס ושלום, שאם התזמורת אפילו מאוד מנגנת, שלא ישמעו איזה מטוס שעובר שם בתל אביב, גם בידוד מפני חום וקור, כי צריך איפשהו למזג את כל המערכת הזאת ולא להוציא הון תועפות בעניין הזה, וזה מערכת מאוד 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 יקרה. גם בתוך העיר, המפלצת הזאת שיושבת בתוך העיר, היא לעתים קרובות לא הדבר הכי מלבב. כן, זה חותך את הרקמה העירונית, זה לא תמיד מדבר מספיק טוב עם החוץ, כיוון שאותו אודיטוריום הגדול הזה צריך להיות בכל זאת אטום כלפי חוץ. אז אם יש פרויקט גאוני כמו, ואולי אחד היפים בארץ כמו היכל התרבות שמצליח לעשות את זה, וגם להיפתח החוצה וגם להיסגר פנימה, זה באמת הישג ענק, אבל רוב המקרים זה לא קורה. זה לא קורה. מה יותר טבעי ופשוט? להכניס את האולמות האלה מתחת לפני הקרקע. יש לך בידוד, יש לך איתום, יש לך איזון אקולוגי. כל מי שבקיא בתת קרקע יודע שהפרשי הטמפרטורה שם הם נמוכים מאוד, זה תמיד ממוזג, עוד לפני ששמת את המיזוג, כבר הרווחת המיזוג, על ידי זה שאתה ניצא מצב אקלימי הרבה יותר טוב, אתה לא חשוף לשמש הקופחת שמחממת לך את, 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 את גג הפלדה הזה, ואתה צריך את כל זה לסלק ולקרר.
ואין שום סיבה שאנשים לא ייכנסו לשם, ייהנו בלאו הכי הם יושבים בתוך חלל אטום, ויעשו את כל מה שהם צריכים לעשות שם, ייהנו מה שהם ישמעו וישתתפו בכל תהליך תרבותי ואחר, ובא לציון גואל. זה דוגמה קיצונית של משהו שמשווע להיות בתת הקרקע. אבל כשמתחילים גם קניונים היום במידה רבה, הם אטומים כלפי חוץ. אנחנו רואים את זה, את כל המפלצות האלה שיושבות בכל מיני מקומות בערים, ומחפשות רק את הדרך לדבר עם החוץ, ולא מוצאות את הדרך. אז אם כבר צריך לעשות קניון כזה שהוא סגור וממוזג, תעשו אותו מתחת לפני הקרקע, כמו שבמונטריאול חצי מהמערכת הזאת נמצאת מתחת לפני הקרקע. ועכשיו הדברים הטבעיים של כל הכבישים והמסילות והגישות והולכי הרגל שיכולים להגיע ממקום למקום, כל זה הוא רק מזמין לעשות את זה. ואם אנחנו נמצאים בתוך מערכת של טופוגרפית משופעת, גם הגישה היא מאוד מאוד טבעית, כי אתה יכול באופן אופקי, אתה לא צריך להיכנס לתוך מנהרות ולעלות ולרדת, למרות שאין בזה שום בעיה. אין זה שום בעיה. תחנת הרכבת בירושלים, החדשה בירושלים, שהולכת להיפתח בעוד שנתיים, שלוש, מתי שיגמרו את ה... כשיגמרו סוף סוף את קו הרכבת, נמצאת בעומק של 100 מטר מעל פני הקרקע. ואין שום בעיה. את כל התווך שבין, בתוך התווך הזה, בין ה-100 מטר, מינוס 100 מטר לבין פני הקרקע, ששם יושבת התחנה הקיימת של ירושלים, על יד בנייני האומה, אפשר לעשות שם עולם ומלואו, כן? יותר טוב אפילו מאשר לשים שם מגדלים גבוהים באוויר, כן? עם כל המשמעויות שלהם, גם בנוף וגם בהיבטים רבים אחרים. אין שום סיבה לא לנצל את זה. אני חושב שהגיע הזמן להיות בעניין הזה הרבה יותר יצירתי. עוד דבר אחד, צריך לומר שכל מה שאתה מוציא מתוך הקרקע, הוא גם בעל ערך עצום. בעומקים כאלה בדרך כלל, אתה מוצא אגרגטים יקרים מפז שאתה יכול לנצל אותם. ראו את כל מערך המחצבות הנורא הזה, שבו פותחים פצעים נוראים בתור הזה, ובמשך שנים עושים אבק ותינופת לכל הסביבה, כן? עושים רע לכל מה שרק קיים, גם לאנשים וגם לבעלי חיים וגם לצמחייה. את כל הדברים האלה עושים כל כך הרבה דברים רעים, ובדרך כלל מוציאים גם בשכבות האלה חומרים פחות טובים מאשר אם אתה נכנס יותר עמוק מתחת לפני הקרקע. זה כמובן צריך להוכיח, צריך לבדוק את זה, אבל בסך הכל אין ספק שזה בעצמו דבר טוב. צריך לומר שהטכנולוגיות של המנהור מתפתחות בקצב מאוד מאוד מהיר, ואין היום בעיה לעשות את זה. גם בארץ הזאת עשו מנהרות עוד לפני ששמעו עליהם. גם מערכת הביטחון עשתה מנהרות גדולות ויפות, והרבה תת קרקע נוצל לצורך העניין הזה. הנוהו קיים, בואו רק ננצל אותו, צריך את האומץ הזה כדי לעשות אותו.